שמעון, תגיד, יש לך רעיון מאיפה אנחנו משיגים 500,000 שקל? יש לכם רעיון איך אני מוציא 100 במבחן הבא בהיסטוריה? אמא שלי בטירוף. יאיר רוצה שתוציא. אז בואו, בואו נתעסק ב500,000, נראה לי משימה יותר קלה. מה הבעיה? יש לך פה את האינסטה של החרשנים. מה, אתה רוצה שאני אעזור לך? בכיף. כמה אתה לוקח לשעה? בונה, אתה יכול לתת שיעורים פרטיים בכסף. נראה לך שאני אקח שקל מלירון? לא ממנו, אבל מכל התכונים בשכבה. צינית? ברור. כמה שהם תכונים, ככה הם סתומים. עם השכל שלו והשיווק שלנו, אנחנו נעשה מיליונים ונשחרר סוף סוף. מה קורה? בסדר, כאילו. את מי אתם רוצים לשחרר? סתם, רודי מצא איזה גוזל פצוע. איפה הוא? תראו. האמת, הוא בדיוק אף. אין בעיה. הנה, אני הולכת. אתם יכולים להמשיך לדבר. לא, לא. לא נעים, חברה שלנו. אתם לא באמת רוצים שנספר לבלונדי את האמת. תכלס, הצילה אותנו אתמול עם מזוודה. כן, אם לא, בסדר, סך הכל. טוב, תחשבו על זה שנייה. הרי ברגע שנספר לה, היא רצה עם זה לאמא שלה רכלנית, תוך 30 שניות זה בחדשות והלך על אבא שלי. תכלס. או שסבתא שלי תמיד אומרת, לאילנה יש לב גדול, אבל פה עוד יותר גדול. בבקשה. יאללה, בואו.